ספינה טובעת. מה זה אומר לו? זה אומר לו, תסתכל, הספינה לפני כמה דקות הייתה מחוץ לים, מעל פני המים. אף אחד לא האמין שהיא תטבע, היא לא יכולה לטבוע. איך סירה תטבע? יש לה אוויר, כל מיני סיבות למה לא לטבוע. ולמרות שהיא הייתה נפרדת מהים, אף על פי כן היא עכשיו בתוך הים. זאת אומרת שאם הים זה אלוהים, ואתה הסירה, זאת אומרת, אני נפרד מאלוהים, אני לא יכול להיות בתוך הים, אני לא יכול להיכלל באלוהים. אז כמו שהסירה טובעת בתוך הים, ככה גם אתה כסירה, אתה יכול להיטבע בתוך, להכליל את עצמך בתוך הים. עכשיו, אז קודם כל ראית, שינוי מולך, ראית סירה, שהופכת להיות חלק מים, למרות שהיא קודם הייתה נפרדת ממנו. עכשיו השאלה נשאלת היא, טוב, איך אני לומד מזה לעצמי? אז קודם כל למדת שזה אפשרי. כי לקחנו שתי ישויות וחיברנו אותם, אז אולי גם אתה יכול להתחבר לאלוהים. או נגיד, עכשיו... כן, אבל עדיין בהתת מסוים יש את הים, נכון? היא כאילו נראה בקצת שני, עדיין סירה בתוך ים. וזה בעצם הנפרדות. מה זאת אומרת? שיש לנו סתכל בהתת מסוים, יש רק ים ולא כבר סירה יותר. בהתת מסוים, אתה רואה רק ים, כי יכול להחליט. ובהת שני... הסירה היא עדיין, היא עדיין יש את היישוב בפני עצמה בתוך הים. זה עניין אחר, זה עניין אחר, שנייה, זה עניין אחר. אתה יכול להגיד שאתה מסתכל על בחוץ, מה אתה רואה ים, רואה סירה בתוך הים. כן. אבל שנייה, שנייה, אבל אני רוצה להסביר משהו מסוים. אני רוצה להסביר משהו מסוים. האדם שיושב מול הים ושואל את עצמו איך אני מתקרב לאלוהים, כשהוא רואה את הסירה טובעת בים, הוא אמור ללמוד מזה איך הוא יכול להתקרב לאלוהים. זהו, איך אני מוציא עצה מזה? לא, קודם כל על זה שאתה מבין איך זה דומה לך. עכשיו, מה שנשאר, קודם כל אתה צריך להבין איך זה דומה. אתה אומר, הסירה טובעת בים, אני מתחבר לאלוהים, באנלוגיה. זאת העצה. רגע, לא, לא, שנייה. רגע, כן, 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 השלב א', שלב א'. אני אציע לך שתסתכל ותתבונן, זה עצה שלי. שלב א', שלב א', קודם כל מצא את הדימוי. ים זה גדול, סירה זה קטן. תראו, אם הסירה הייתה גדולה מהים, היא לא הייתה יכולה לטבוע בתוך הים, נכון? זאת אומרת, יש לנו משהו קטן, שהוא נפרד מהגדול, הוא משיק אליו קצת, והוא נעלם בתוכו. יפה. עכשיו, מה השאלה נשאלתי? עכשיו, בן אדם טוב אומר, אז קודם כל לבנדר זה קשור אליך. עכשיו, אתה אומר, אבל איך אני לומד מזה לעצמי? תשובה. על ידי שתבין מה גרם לסירה לטבוע בתוך הים. מה זאת אומרת? סירה טובעת בתוך ים, פירושו, שקודם הייתה הפרדה בין שתי ישויות בעקבות משהו, היה משהו שגרם להפרדה בין שתי ישויות, ועכשיו המשהו הזה שגרם להפרדה בין שתי ישויות התבטל, ושתי ישויות נכללו אחת בשנייה. נכון? זה בפשידות, סירה טובעת בתוך ים, פירושו שהוא שתי ישויות, שמשהו הפריד ביניהם, ומשהו זה התבטל, הם התאחדו. כוח מכריע. אז בוא ננסה להבין, סירה בתוך ים, מה גורם לה להיות נפרדת מהים, ומה גרם לכך שההפרדה שבין הסירה לים תתבטל, שזה בעצם מה שגרם לכך שהסירה תטבע בתוך הים. אז אם אתה תבין את זה, עכשיו תחפש איפה אצלך נמצא הכוח שמפריד בינך לבין האחדות, ואם תמצא איך לבטל, לנטרל אותו, אז גם אתה תיכלל בתוך האחדות. לדוגמה, יושב הילד, הוא אומר לאמא שלו, אמא, איך הסירה, נגיד הוא רואה סירות. הוא אומר לה, אמא, איך זה לא טובע בים? היא מסבירה לו, הסירה לא טובעת בים, כי משהו מסוים. אז פתאום הוא רואה, סתכל, ואז פתאום הוא רואה את הסירה טובעת. הוא אומר, אמא, איך הסירה טובע? היא אומרת לה, אתה יודע, כי קרה ככה וככה. עכשיו, מה קרה אצל האמא בתת מודע? זה בעצם אמר לה שכל. את יודעת, למרות שאת בטוחה שאת לא יכולה להיות באחדות, יכול להיות שזה ייפסק המפסיק בינך לבין האחדות, אלא פתאום תתאחדי עם הים. עכשיו, ככל שאתה מתבונן יותר על מה קרה, אתה אומר, רגע, מה הפריד קודם? למה עכשיו זה יתבטל? איך זה יתאחד? כך אתה מקבל שכל, איך אצלך? אתה יכול לבדוק מה מפריד ביני לבין האושר, ואיך להפסיק בינו ולהתאחד עם האחדות, נגיד. הבנו? תסבירי את. אם נבין למה הסירה התאחדה בתוך המים, בתוך הים. למה היא קודם לא הייתה אחד, עכשיו היא אחד. אז ככה נוכל אולי להבין איך אנחנו בתור כמו סירה יכולים להתאחד בתוך האחדות, בתוך נכון,
נכון. עכשיו, או, אבל יש בזה שכל נוסף. אם נבין מה גורם לסירה לצוף על המים ולא לטבוע בים, אנחנו גם נוכל להבין איך הבן אדם יכול לעשות משהו שיבדיל בינו לבין הנפרדות ושלא יטבע בנפרדות. זה בדיוק הפוך. אתה יכול להגיד אני רוצה לטבוע בים, אתה יכול להגיד אני לא רוצה לטבוע בים של הנפרדות. אז אם אני אבין מה גרם לסירה לא לטבוע אלא לצוף, אז אולי אתה אצלך אתה צריך לבדוק מה גורם לך לטבוע בתוך הנפרדות, ואיך אתה יכול לבנות איזה משהו שיציף אותך מהנפרדות החוצה, שזה בעצם אותו דבר רק הפוך. תסביר גם את זה. ואם... את אותו דבר רק הפוך עשינו. כן. אמרנו במקום להגיד אני רוצה... היה הוא הנפרדות. נכון. ואני בתור סירה, איך אני לא טובעת מהנפרדות, אלא... לדוגמה. נכון, נכון. אז זאת אומרת, השכל שגורם לסירה לצוף על המים, יכול ללמד אותך איך לצוף בנפרדות, והשכל שגרם לסירה לטבוע במים יכול ללמד לך איך להיכנס לאחדות. אז השאלה שאני שואל את עצמי היא, אוקיי. עכשיו בגדול, עכשיו בגדול, התשובה פשוטה. התשובה פשוטה. זהה את הדבר, עכשיו למה באמת זה קודם צף אחר כך טבע? כי קודם היה משהו שמפסיק ביניהם, כוח שמנע את החיבור, ועכשיו שנטרלו את הכוח, אז בעצם נוצר החיבור. אוי, אוי, יש חיבור. שמנתק. שנייה, עכשיו רגע. אז מה שזה אומר אליך, חפש מה גורם לך להתחבר עם הנפרדות, תבנה מחיצה, ואז תהיה בחוץ. הוא הפוך. חפש מה גורם לך להיפרד מהאחדות, לצוף מעל האחדות, נטרל אותו, אפילו קצת, כי אתם יודעים, חור קטן בספינה? יאמר. נכנס. ואם תצליח לעשות חור קטן, אם תצליח לעשות פרצה קטנה בתוך מה שמפריד בינך לבין האחדות, אז המשחק עבוד. זה רק עניין של זמן בעיקרון. כאילו אם נכנס לך, אם הנפרדות נובעת מזה שאתה מאמין לשכל שלך נגיד, נגיד, אז מספיק שתצליח להכניס שם נקודה אחת, ואז המים ייכנסו לספינה שלך לשכל, ואז אתה תוכל לטבוע בתוך האחדות. אבל גם אפשר להגיד שכל הפוך, אפשר להגיד שאם אתה רוצה, אבל אפשר להגיד גם כן שאם אתה רוצה להתרחק מהנפרדות, אתה צריך להיזהר שלא יהיה לך חור בספינה. זה גם מהצד ההפוך. אמרנו, הבשורה הטובה היא שאם אין לך חור קטן בספינה של השכל, של תפיסת המציאות הקיימת שלך, זה הוביל אותך לתפיסת המציאות הבאה. אבל יש גם שכל הפוך, השכל אומר שכמו שבספינה, אם יהיה בחור קטן, היא תטבע. ככה אם אתה רוצה לצוף מעל הנפרדות, אסור שיהיה לך חור קטן. כאילו, כי אם אתה טיפה תטע את עצמך, אתה יכול לטבוע בתוך הנפרדות. זה לשני הצדדים. ואם נפרק את זה יותר מזה וזה, נמצא עוד דוגמאות. אז איך אני מטביע את הסירה של הנפרדות? רגע, חכה. על ידי שאתה קודם כל מזהה, איך אתה מטביע את הסירה של הנפרדות? לא, לא, בסדר, בסדר. על ידי שאתה מזהה, מה הדבר שמפריד בינך לבין האחדות? אבל גם את זה אתה מביא את השכל שלך. בסדר, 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 אתה צריך אבל להתחיל במשהו, נכון, נכון? או להפך, אבל זה גם אותו דבר להפוך, כי מה שמפריד בינך לבין האחדות הוא מה שגורם לכך שתהיה מחובר לנפרדות. מה שמפריד בינך לבין האחדות הוא הדבר שגורם לכך שתהיה שקוע בתוך הנפרדות. זה אותו דבר. אז אתה צריך לעשות בו חור קטן, ואז הוא יציף אותך החוצה. בסדר, זה הסתכלות מהכיוון השני. הבנו? עכשיו, זה סתם היה דוגמה. כל דבר בעולם שלוקחים, רואים את התהליך, מה היה? נגיד פרח פורח. מה זה פרח פורח לדוגמה? פרח פורח זה התהוות של דבר מתוך דבר. מה אני יכול ללמוד מפרח שפורח לדוגמה? מה אני יכול ללמוד מזה, מהתהליך? מדוגמה מאיזשהו זרע, שהופך להיות... אז מה אתה לומד? אתה לומד נגיד, זה לדוגמה, פרח שפורח זה כאילו יצירה של משהו מתוך משהו. אתה אומר, רגע, אני רוצה מתוך החיים שלי ליצור משהו חדש. אז בוא נראה איך הפרח נוצר, מה קרה איתו, מה עשו אצלו, ודרך זה נלמד לגבי איך אני יכול ליצור. תן סיכום. אני רוצה שתבינו פה את קו החשיבה. זה לא משנה לי, הנפרדות, אחדות, ים, זה לא משנה. יש פה קו חשיבה שאומר, קח את הדבר ותנסה להסתכל עליו בצורה מופשטת. זאת אומרת, תשכח מזה שזה סירה. במקום סירה וים, תשים אריה וגדי.
תעשי משהו ומשהו, כאילו, צא מהלבוש. שחרר את הלבוש, אל תגיד, זה סירה וים. תסתכל, זה כוח קטן וכוח גדול. מה זה מייצג? לא, קודם כל צא מהלבוש. אתה אומר, לא, זה סירה. לא, זה כוח שנכלל בתוך כוח אחר. וזה נקרא אחדות. למה זה אחדות? כי אם אתה מסתכל על זה ככה, אז אתה רואה את זה בהמון דברים. נכון, נכון, לא, אבל תסתכלו. כי אם אתה אומר, זה סירה שטבע בים, וזה גור שהלך לתוך הבטן של האריה, זה שני תהליכים שונים. אבל בשניהם, זה כוח גדול, שבלע את הכוח הקטן. זה נקרא אחדות, שאתה רואה את הדברים בצורה אחידה. לדוגמה, ארגון שמקבל עובד לארגון. תהליך גיוס עובד. מה זה לדוגמה? נגיד שיש ארגון שמקבל עובד לארגון. איפה זה דומה אצל כל אחד ואחד? כשאתה כל אחד ואחד שמאמץ לעצמו דרך חשיבה, זה בעצם תהליך שבו הוא מקבל עובד לארגון שלו. את הארגון, ואז שאומרים לך, תאמיני בזה, תחשבי ככה, את בעצם בודקת אותו, זה יעזור לי, זה לא יעזור לי, זה יתרום לי שום דבר. זה כמו לקבל עובד לארגון, זה אותו דבר, זה לא שונה. לא שונה. וזה תהליך שבו אתה צריך להחליט, או נגיד חתונה, זה אותו תהליך, אותו דבר. זה תהליך שבעצם הים מחליט האם הוא רוצה לקבל לתוכו את הספינה או לא. יש לזה כל מיני הסתכלויות. כי אפילו הים מול הספינה, לא תמיד הים, גם אם יהיה בחור בספינה, לא תמיד הספינה תטבע. נכון, הים... יכול להיות שהים לא מספיק עמוק. נכון, נכון, נכון. זאת אומרת, יש גם את ההסתכלות בפרספקטיבה של הים. אולי הים לא מספיק עמוק, אולי יש שם חומרים שיציפו את הספינה, אולי יש גלים שיעיפו אותה החוצה, לא רוצים לקבל אותך פנימה. תמשיך להישאר בחוץ. גם הים צריך להיות מסוגל לקבל את הספינה לתוכו. זאת אומרת, הארגון חייב להיות לרצות לקבל את העובד פנימה. אתה חייב לרצות לקבל את השכל לתוכך. ומה שבאתי להגיד, כשבן אדם רואה תהליך גשמי, שחרר את הגשמי, כאילו, תגדיל ראש מה שנקרא, כי הוא מסתכל על זה בצורה אחידה. קח דברים, איך זה דומה לזה, איך זה דומה לזה. הבנו את זה?